בוער. שעתיים של אקטואליה עם רזי ברקאי. עורכת ראשית, נורית קנטי. 11 דקות ל-10 אצלנו, אליל שחק את התנועה המדינית, אנחנו שוב איתך. שלום רזי, ראש ה-CIA לשעבר בממשל קלינטון בכהונה הראשונה, כתב בסוף השבוע מאמר פומבי בוול סטריט ג'ורנל, בו הוא טוען שאם פולארד היה קוריאני, יווני או פיליפיני-אמריקני, הוא כבר מזמן היה משוחרר מהכלא. הטענה של וולסי היא שפולארד לא רצה לעשות, רצה להיות יהודי טוב אחרי שהוא נתפס לפחות, ושיתף פעולה עם השלטונות, הסכים לעסקת טיעון, ולכן היום אי אפשר לערער על העונש. מה שעוד וולסי טוען זה שנהדות ארצות הברית שכל כך פחדה שכולה תוכתם בקטם הזה של נאמנות כפולה לישראל לפני הנאמנות האמריקנית, לא נגעה בסיפור הזה במשך עשרות שנים. אנחנו שומעים שבכנסים של יהדות ארצות הברית, בעיקר היהדות הרפורמית, יש מי שמצליח בראשי הקהילות את הדברים הבאים, אומר להם, אם הוא היה היספני, כבר מזמן הייתם פועלים בשבילו, בגלל שהוא יהודי, לקח לכם הרבה מאוד זמן, אם בכלל להתגייס למאבק הזה. בוא נזכיר שכשאיפק רוצה, השדולה הפרו-ישראלית בגבעת הקפיטול, אז איפק מעביר המון המון החלטות, זה נכון, שבגל הזה של קריאות לחנינה לפולארד או לקיצור העונש, בולטים המון המון שמות, מעט מאוד מאוד יהודים. נכון, וולסי עצמו דרך אגב הוא לא יהודי, ודווקא בגלל זה מעניין את הנקודה שהוא מעלה כאן, אבל בעקבות המאמר הזה מתארגנות הקהילות היהודיות בארצות הברית להוציא מכתב פומבי שקורא לכל חברי הקונגרס להצטרף למכתב שמחתימים עכשיו שני חברי קונגרס, אחד דמוקרטי, אחד רפובליקני, והקריאה של היהדות, אולי גם איפק תצטרף למהלך הזה, בינתיים למיטב ידיעתי עוד לא שם, אבל זו קריאה אולי ראשונה רצינית פומבית של הקהילות היהודיות בארצות הברית, פעולה אמיתית שהם עושים בתוך הקונגרס, בתוך בית הנבחרים, לנסות לגייס רוב לקריאה בפרלמנט לשחרור פולארד. נצרף את עדי גינסבורג לשיחה הזאת, ראש מטה ההסברה של הוועד למען פולארד. עדי, בוקר טוב. בוקר טוב רזי. אם אפשר לבטר נתחיל, כל מי שמעוניין באמת להישאר מעודכן בתקופה שקורית כל כך מתפתחות בעניין, מוזמן לדף הפייסבוק פולארד, גם לי אכפת. אין ספק שגם בנושא הזה הגיע הזמן שהשוויון בנטל יבוא לידי ביטוי. שמע, עשרות שנים, 27 שנים, היהודים לא נגעו בתפוח האדמה הלוהט הזה, נכון? בהחלט. כי מה? הפחד מהנאמנות הכפולה, מהקטם, ממה יגידו וכיוצא בזה? אז, האמת היא שאני נוטה לא להיכנס אפילו להשמות בעניין, כי המורכבות היא מובנת. זאת אומרת, במהלך השנים הרעיון שיהודי רגיע למען מדינת ישראל, והמורכבות ביחס למקרה כזה, ברור שהם יצרו איזושהי בעיה. בפועל זה יצר עוול גדול, מכיוון שכמו שאמר וולסי בצורה מפורשת, אם תורידו את המשקפיים ותחשבו שמדובר בקוריאנו או בהיספני, זה כמו שאני יכול לאשר את הדברים של אלילי, שגם אני שמעתי דומים להם מאנשים מאוד בכירים מאוד ארצות הברית, כבר 10 שנים הייתם ברחובות בשבילו, ולא רק עושים על התקומות. אגב, זה שהיהודים הרכינו ראש, וככה עברו לסדר היום, חלק מהסיבה זה הוראות מפורשות של ממשלת ישראל, או ממשלות ישראל במהלך 27 השנים האלה, עד לפני נגיד 10 שנים, שאמרו להם, אל תיגעו בזה, זה משהו נורא נורא עדין ומסוכן, נכון? היו לא מעט מקרים, גם עד כדי כך, אבל אפילו אם לא נכון כך רחוק, עצם החוסר העיסוק, וככל שאנחנו היום עוסקים ומגיעים לחלונות יותר גבוהים, שאיתם אנחנו בהידברות, אנחנו רק נוכחים בזה יותר ויותר, הוא מעביר את המסר הכי חזק מהכל. ולהפך, אם נהיה אופטימיים וחיוביים ובכיוון שאליו כן צריך להמשיך, הצורה חסרת התקדים והפרופיל חסרת התקדים שהיה לנושא בנסיעה האחרונה של הנשיא פרס, הוא נתן תוצאות שחלקם זה למיטב הבנתי גם המאמר הזה, אם לא באופן ישיר, שימה את הנושא על השולחן בצורה אמיתית ועניינית. אבל בסוף זה החלטה... בסוף זה החלטה של הנשיא, וכל הנשיאים במהלך השנים האלה, בסוף התשובה שלהם הייתה שלילית. מה הסיכוי לדעתך שאצל ברק אובמה זה יהיה אחרת? אני אגיד לך מה נובעת האופטימיות שלי, והתחושה שלי שאנחנו חייבים להמשיך לפעול. העניין הפשוט הוא שברגע שהנושא הועלה על השולחן בצורה אמיתית, חזקה וחד משמעית,
הדלתות שנפתחות, המוכנות לשמוע, הלגיטימציה לנושא היא אחרת לגמרי. למיטב הבנתי, בסוף התשעונה הקודמת של נשיא אמריקאי, סוף כהונתו של בוש, המצב היה שונה לחלוטין, ואם ניקח לנו בחשבון את העובדה שקיסינג'ר, שולץ, ראש ה-CIA וולזי, וכל האחרים שאנחנו מדברים לא היו על המפה, ואחרים כמותם והם עצמם יגבירו את הטון וימשיכו לקרוא לשחרור, ככל שאותו מהלך שהתחיל הנשיא פרס ימשיך במלוא העוצמה, ואין לנו ברירה לה לבדש. אתה מדבר איתי, עדי, אתה מדבר איתי על לפני נובמבר? תראה, אני לא מבטיח הבדחות, אני לא יודע תכונות ליבו של הנשיא, בסופו של דבר צריך לזכור, מדובר בהחלטה של שהנשיא אובמה מקבל אותה בהינף קודמוס אחד, ברור שהכשרת הקרקע, היכולת ליצור את זה, ואני רוצה דווקא לומר, לא בהקשר הפוליטי, אלא בהקשר אמיתי של דרישה ציבורית, של דרישה מוסרית, שאפשר לנמק אותה ולהסביר אותה בצורה שאיש לא יכול לטעון כנגדה, היא בהחלט אפשרית ותלויה בכלל משקיע בזה. אני רוצה להזכיר שהילרי קלינטון בדרך לכאן, לאחר מכן מיט רומני, הצורה ומה שיצא מהביקורים האלה היא שאלה חברה של כמה אנחנו נשקיע בהם. תשמע, בעיקר הווטו, גם כשנשיאים ככה בעבר היו קרובים להחלטה חיובית, הווטו הגיע מהפנטגון. מה העמדה של פנטה בקטע הזה ושל ראשי משרד ההגנה של ארצות הברית היום? בהקשר הזה, למה שקורה מאחורי הקלעים, כמובן לא יכול להתייחס לשידור, אבל אני יכול ללמוד ולהציג עם מה שכולנו רואים. כאשר נושא פולד עלה, לא בפרופיל הזה, אלא בהרבה פחות ממנו בעבר, ראינו חמישה שרי הגנה, ועוד שלושה ראשי CIA ואחרים באים ומתייצבים בקולם נגד. היום אנחנו במצב שהקולות שנשמעים נגד הם שוליים ועזויים לחלוטין, וזה אומר הכל. אתה יודע על איזושהי מחווה בכיוון הפלסטיני שישראל נדרשת לעשות כדי להקל על ברק אובמה לצאת בצעד הזה? לחלוטין לא. מה שאני כן יודע הוא שבזמן הסכם וואי, כאשר ניסו לקשור את הנושא בצורה מדינית, מי שהיה אז השליח למזרח התיכון, דניס רוס, המליץ לנשיא שלא לשחרר את פולארד, כי כקלף מיקוח תמיד אפשר לקבל עליו יותר, למרות שכבר אז הוא אמר שמבחינת משך הזמן שהוא ריצה, יש לשחררו מתאים הומניטריים, ועדיף שלא לקשור את גורלו בהסכם. למיטב זיכרוני, ארצות הברית היא מדינה ידידותית לארצות הברית, היא מדינה שבה יושבים ברי שיח, שלא כמו אחרים, ואני חושב שכל מה שצריך להתנהל מולם, ויכול באמת להתנהל מולם, צריך להתנהל כמו שפונים לאנשים מוסריים ואומנים, ולא חיילה כמנהלי משא ומתן על דברים מהסוג הזה. עדי גינזבורג, ראש מטה הסברה של הוועד למען פולארד, תודה רבה לך, עדי, להתראות. תודה רבה.